הלייב דמו שלנו מתחיל בניוזלטר שהלקוח שלנו, שהלקוח מקבל. הניוזלטר הזה נשלח מתוך פתרון המרקטינג אוטומיישן, שהוא חלק מפלטפורמת הדיינמיקס. במרקטינג אוטומיישן אפשר לעשות פילוח לקוחות, אפשר לעשות ניוזלטרים יוצאים, אפשר לעשות סיגמנטציה, אפשר לעשות customer journey, ובעצם הלקוח מקבל את הדיבור, ובתוך הדיבור יש לו בעצם הפניה לאיזשהו לינק לפרטים נוספים. הלינק הזה בעצם הוביל אותו לפורטל לקוחות. הפורטל לקוחות הזה, חשוב להגיד, הוא שוב חלק מאותה פלטפורמה, הוא חלק מהפאוראפס, הוא חלק מהפלטפורמה של הדיינמיקס 365. המידע שהוא מציג בו הוא מידע שמגיע מתוך הדיינמיקס. תכף אנחנו נכתוב לתוכו מידע, הוא יכתב ישירות לתוך הדיינמיקס, וכל זה בלי צורך באינטגרציה. אין צורך עכשיו בממשק או ספק בצד אחד ועוד ספק בצד השני שיחבר ביניהם. הדברים עובדים ישירות מול הדיינמיקס, וזה יתרון מאוד מאוד משמעותי, גם בעיצוב שלו וגם בהזנת המידע. מאפשר בעצם לקצר מאוד זמנים בכל הנושא הזה של אזורים אישיים, כתיבה לתוך המערכת. אז אנחנו יכולים בעצם להשתמש בפורטל לקוחות. בפורטל לקוחות עצמו, אתם תראו פה, שיש לנו פה גם את כלי הצ'אט. כלי הצ'אט הוא חלק מהפתרונות שוב של דיינמיקס. לדיינמיקס יש פתרונות אומני צ'אנל, שכוללים צ'אטים וצ'אטבוט ווואטסאפים ו-SMS'ים ופייסבוק מסנג'ר, ואני בטח שוכח עוד את 2-3, שבעצם היום כחלק מהחוויה הדיגיטלית שהלקוחות שלנו מצפים לקבל, נותנים בעצם מענה לצורך הזה. אפשר לשלב אותם כמו שאתם רואים פה בעצם בפורטל או באתרים וסטנד אלון, והם יכולים בעצם לעבוד. הלקוח הזה רוצה להיכנס בעצם לאזור האישי שלו, אחרי שהוא עשה בעצם ביצע איזושהי הזדהות, ונכנס לאזור האישי שלו, שבו הוא יכול לראות שוב נתונים שמגיעים מתוך ה-CRM לגבי פניות שהוא פתח בעבר, ועכשיו הוא רוצה לפתוח פנייה חדשה בתוך המערכת. אז הוא ניגש בעצם למערכת, כותב לצורך העניין. ומתחיל למלא את הפנייה. בתוך כדי שהוא ממלא את הפנייה, המערכת בעצם הולכת ומבצעת חיפוש ב-knowledge basing שקשורים, ששוב, מנוהלים בתוך ה-CRM, שאפשר לעצב אותם, בוא נזכור את הדבר הזה, שאפשר לעצב אותם מבחינת נושא של סרטונים ותמונות ו-rich text וכל מה שאנחנו רוצים. ושוב, הרעיון הוא להנגיש ללקוח מידע שיוכל לבצע את הפעולות. יש את כל המספרים שמדברים על זה שאנחנו רוצים כמה שיותר שמידע יצוף אלינו, להציף לו מידע תוך כדי תנועה כדי שיוכל לבוא ולראות בעצם את הנתונים. אז הוא יכול לבצע את זה תוך כדי פתיחת הקריאה. אם אנחנו רואים שזה לא עוזר, אז אנחנו יכולים להגיד שיפתח עכשיו את זה, יש לי שגיאה באירוע בשמירה, לצורך העניין רוצה לפתוח איזושהי תקלה, זה הלקוח, זה הזה, יש לנו פה את רשימת הנושאים, CRM, סוג אירוע בעיה, ופה קופצת הודעה, לא משנה. הודעה 100. אנחנו מייצרים בעצם את הקריאה. הקריאה הזאת היא בעצם נוצרת עכשיו, כמו שאמרתי, ישירות לתוך ה-CRM. אז אנחנו עוברים ל-UI עכשיו של המשתמש עצמו. איך אני מעריף את ה... מגיע בעצם אנחנו כרגע נמצאים בתוך ה-CRM עצמו. זה שולחן העבודה של המשתמש בתוך העולמות של ה-CRM. הוא רואה בעצם את הכמות, את המשימות שיש לו לבצע, קריאות לפי תקלה, זה שולחן העבודה שלו, והוא עובר בעצם לאירועים הפעילים. באירועים הפעילים הוא רואה בעצם את הקריאה שכמובן נוצרה בתוך המערכת. הוא נכנס לתוך הקריאה לראות, כמובן כל המידע שהגיע לנו מהפורטל נמצא לנו פה, SLA מתחיל לרוץ, אנחנו יכולים לראות כבר מפה אירועים אחרונים של הלקוח הזה, לראות אם יש כרגע עוד איזשהם בעיות. מתוך כמובן הקריאה אפשר ללכת ולהיכנס לתוך כרטיס הלקוח כדי להסתכל על אותו 360 מעלות, דירוג לקוח, אם יש איזשהם התראות מיוחדות, אם יש לו קריאות קודמות, מי אנשי הקשר שהוא מתנהל מולו, מתנהל מולם וכו' וכו'. במקרה הזה אנחנו יכולים להמשיך לטפל באירוע. שימו לב שליד הכרטיס של הלקוח, ליד השם של הלקוח, מופיע למשתמש אינדיקציה, שאומרת לו, רגע, יש פה איזשהו עניין, בוא ניכנס לראות, ויש פה המלצה. הלקוח נמצא ללא הסכם שירות. הנציג מקבל הודעה, ללקוח אין הסכם שירות, צור בקשה לאישור מנהל חריג, כלומר,
המערכת מובילה אותו בתוך התהליך לבצע איזושהי פעולה. אז יש לנו פה את החלק של האישור מנהל, אז במקום ללכת ולהתחיל להכניס עכשיו את כל הערכים, כי אנחנו רוצים לייעל עניינים, אז המערכת מאפשרת ללחוץ פה על החל, וזה בעצם קורה אוטומטית, שאנחנו מעבירים לאישור, הלקוח ללא הסכם שירות, ואנחנו מעבירים את הפנייה הזאת לדינה. דינה היא המנהלת שצריכה לאשר. דינה כמובן יכולה לעבוד בתוך מערכת ה-CRM ולראות את כל הפניות שלה. אבל דינה היא מנהלת שמסתובבת גם בחוץ בשטח, והיא רוצה לעבוד עם פתרון שהוא מובייל. אגב, גם הדיינמיקס הוא מותאם למובייל, אבל פתרון דדיקטד לנושא האישורים. ובשביל זה, לדינה יש את הפאוור-אפס. ככה נראה הפאוור-אפס. כמו שאתם רואים, מבחינת ה-UI-UX נראה שונה לגמרי מבחינת איך שהוא נראה של הדיינמיקס. מותאם בדיוק לתהליך שהיא רוצה. היא נכנסת לפאוור-אפס, ובעצם בתוך הפאוור-אפס היא יכולה להיכנס ולראות בעצם את כל הפניות כרגע שמתינות לאיזה סוג של אישור שלה, אפשר לבצע חיפוש, אפשר לעצב, אפשר לעשות איך שאנחנו רוצים, ואנחנו נכנסים לתוך הקריאה עצמה שיש לנו. כשנכנסת לפה היא רוצה לקבל בעצם איזושהי החלטה, האם לאשר או לא לאשר אישור חריג, ובשביל לעשות את זה, היא רוצה לראות בעצם נתונים נוספים לגבי הלקוח. נתונים נוספים לגבי הלקוח יכולים להגיע למשל מה-Power BI, מהמודול הפיננסי. למשל, איך נראה פילוח החשבוניות שלו, כמה גובה החשבוניות שלו, האם הוא לקוח עם הרבה קריאות, עם מעט קריאות, עם מעט חשבוניות, כמה אנחנו רואים אותו ואיך הפילוח שלו, וזה כמובן יכול להיות כל מידע אחר. אבל אלו הם עריכים שמגיעים לנו ישירות מהפאוור בי-איי, ששוב יכול להגיע ממקורות מידע בתוך הדיינמיקס או מחוץ לדיינמיקס או חיבור שלהם. אנחנו מחליטים שאנחנו מאשרים ללקוח הזה את הפנייה, ואנחנו חוזרים בעצם לקריאה. בתוך הקריאה אנחנו בעצם רואים שאנחנו אם נרענן פה את הטופס, אנחנו רואים שברמת האישור מנהל הסטטוס הפך להיות מאושר, גם הלקוח מאושר אגב. בציר הזמן, ציר הזמן זה המקום שבו אני רואה את כל ההיסטוריה של השתלשלות האירועים בפנייה. אנחנו נראה שכשהלקוח בעצם פתח את הפנייה, אז הוא כבר קיבל איזשהו מייל תודה עם איזשהו SLA, מתי הוא אמור לקבל את הפנייה. ברגע שהסטטוס אושר, אז כבר נציג מקבל איזושהי קריאה לפעולה, אישור לטיפול בפנייה, בוא תתחיל לטפל, וגם הלקוח שלנו מקבל בעצם מייל שאומר בקשתך אושרה, אבל בוא כבר על הדרך, אם כבר אתה פה, בוא תמלא לנו איזשהו סקר כדי לראות איך אתה שבע רצון מהשירות שלנו, כן או לא. הסקר הזה, כמו כל דברים, הרבה דברים אחרים, יכול להיות מותאם למובייל או לווב באותה מידה, והיתרון שלו שוב, שהנתונים שלו בעצם נשמרים בתוך הדיינמיקס, ואפשר לבצע בהם פעולות. למשל, אם הוא היה אומר לנו, אני לא מרוצה מטיב השירות שלנו, אז אנחנו יכולים להגיע למצב שאנחנו מייצרים עוד פנייה חדשה שנשמרת לנו בתוך המערכת, ומייצרת עכשיו פנייה חדשה מתוך הדבר הזה. אז בעצם ראינו פה איזושהי דוגמה מאוד מאוד פרקטית ומאוד מוחשית למסע גם לקוח וגם ניהול של תהליך עסקי. התחלנו במרקטינג, בפתרון המרקטינג, שבו יצא לנו הניוזלטר, והגיע בעצם ללקוח. אחר כך בעצם הלקוח הזה הלך לאזור הפורטל שאפשר לעצב אותו ולנהל אותו ישירות מתוך ה-CRM וכל המידע של בו יושב בתוך ה-CRM. אחר כך ראינו שיש לנו כלי אומני צ'אנל שהוא מתבקש והוא הכרחי בעולם הזה שאנחנו נמצאים בו. אחר כך בעצם אנחנו הלכנו ויצרנו עבדנו על ה-CRM המסורתי, מה שנקרא, יש לנו קריאת שירות, יש לה SLA, יש לנו בעצם את הפעולות, ומתוך הקריאת שירות בעצם עברנו וראינו את הפאוור-אפס, שבו אנחנו בעצם ניהלנו את תהליך האישור, בפאוור-אפס עצמו שילבנו את הפאוור בי-איי, ופה הכוח, היכולת לשלב את הרכיבים בצורה מובנית, פאוור בי-איי בתוך פאוור-אפס, בתוך דיינמיקס, שנמצא לנו פה, ובסוף הלקוח הזה קיבל סקר, כל התהליכים שהיו לנו פה בעצם מאחורי הקלעים נועלו על ידי הרכיב שנקרא Power Automate, הרכיב שבעצם מאפשר את השלשלות האירועים ואת כל המידע בין הדברים, והנה דוגמה מוחשית למה זה דיינמיקס 365, איך זה מתחיל, איך עופרת הפילוחים, איך אנחנו עוברים מדבר אחד בעצם לשני, וזה בעצם ה-Better Together, פה הכוח של הדיינמיקס, והיום לכל תהליך עסקי כזה שיש לארגונים, לכל אופרינג כזה שבעצם צריך בתוך הארגון עצמו, אנחנו בעולמות של הדיינמיקס יודעים לתת מספר מאוד מאוד רחב, בעולמות של הדיינמיקס והפאוור פלטפורם יודעים לתת פתרונות כמעט לכל תהליך, וזה Game Changer, כלומר היכולת לבוא לוונדור אחד, לפתרון אחד, לשותף אחד, ולהתחיל למצוא אצלו פתרונות לכמעט כל מה שצריך בתוך הארגון, בצורה מאוד מאוד דיגיטלית ורספונסיבית, שנותנת מענה,
זה שינוי בכללי משחק שהיו לנו עד עכשיו. יפה, יפה. יש שאלה שמופנית אליך, תענה עליה בהרחבה. כן, תענה עליה בהרחבה. לא, אני אומר, אני פנוי, אני לא נוסע. כן, כן. את השאלות האלה אני לא אשאל אותך, זה תענה לבד. אבל לך תדע, כן. רציתי לשאול, שואלת סיגל קינינגל, היא שואלת את כולם, מה היתרונות של דיינמיקס לעומת סנסור? זה נושא להסעה שלמה, אבל תגיד בשתי מילים, כן. אז אני חושב שהיתרון באמת המובהק שיש פה, אם אני לוקח את ה-Better Together שאנחנו מדברים עליו פה, זאת אומרת, בסוף יש לנו למשל נציג שפותח קריאה. זה קצה הקרחון, זה בסוף. יש פה מערכת שמנהלת הזדמנות, פה מערכת שמנהלת הזדמנות. אבל כשמסתכלים על התשתית, כשמסתכלים על מה יש מאחורה, איזה כוח אנחנו מגיעים כשאנחנו מגיעים עם כל הדיינמיק 365, ואיזה כוח אנחנו מגיעים כשאנחנו מגיעים עם כל מייקרוסופט מאחורה. כלומר, לא דיברנו פה בכלל על כל הנושא של החיבוריות לאופי 365, לסינגל סיין און לכל העולמות האלה, לחיבוריות לאקצ'יינג', לחיבוריות למיילים, לא דיברנו על חיבוריות לאז'ור, AI, Machine Learning. עכשיו, אני יודע שאותם Buzzwords נאמרים גם בצד השני, ואני יודע שגם Salesforce מספקים, אנחנו כמובן לא מזלזלים בשום פתרון, אבל זה באותו אחד. וזה ההבדל okay. המאוד מאוד משמעותי, זה באותו אחד, זה באותו מקום, זה כבר מיועד להתחבר ביחד, וזה משנה לגמרי את האופן שאנחנו יכולים לעשות את היישומים בצורה, זה מפשט את האופן שבו אנחנו יכולים לעשות את היישומים. תודה רבה לך, הרצאה מעניינת, ללא שום ספק, ואני בטוח שאפשר עוד להרחיב.